רקורד. טוב, כפי שאתם רואים, אנחנו מתחילים עכשיו. אני ממליץ לכולם לעצום את העיניים ולהירגע. אוקיי, אנחנו ניקח עכשיו שלוש נשימות ארוכות מהאף ונוציא את זה מהפה. אחרי שסיימנו את הנשימות, אנחנו נשתדל שהגב יהיה זקוף ונשתדל לחשוב על הנשימות שלנו, על המסלול של הנשימות שלנו. מנין זה נכנס? לאן זה יוצא? לפעמים כשהמחשבות זזות למקומות אחרים, אנחנו לא נתעצבן, אנחנו פשוט נחזיר אותם אלינו, למחשבה היחידה של מסלול הנשימה. אפשר לחשוב על מסלול הנשימה בגוף. אפשר לחשוב על האוויר שיוצא מהפה ולאן הוא מגיע. זה קטן עליי, נכון. תמשיכו לנשום וליהנות ליהנות מהתחושה הזאת, לא לחשוב על כלום, ותענו מזה כמו מתנה, ופשוט תיקחו את זה לחיים שלכם. פשוט תהנו מזה ואל תפריעו לעצמכם. פשוט קחו את זה כאילו אם מצבנים אתכם. פשוט קחו את זה כאופציה ותהנו מזה.